אם לא הספקתם להירשם לבית הספר להורות של כרמל מעודה, אם לא השגתם מלגה לבית הספר לחיזור של בני סלע, אם לא עמדתם בדרישות הקבלה לפקולטה לדיני מלחמה של אלאור עזריה, אתם תמיד יכולים ללכת ללמוד בבית הספר לתקשורת של ערוץ 14. אתם התלמידים הכי בעייתיים שהיו לי. שקר מוחלט. ככה עושים פייק ניוז. זה מה שהשמאל רוצה שתחשבו. והפרקליטות. קצת לחשוב מחוץ לקופסה. אני יוצא, יש לי שידור. הם לא יודעים לשבת בשקט, וזה בדיוק מה שהופך אותם למורים הכי טובים. מחזור חדש נפתח. ההרשמה החלה. חפשו בית הספר לתקשורת 14 בגוגל. בית ספר לשוטים מתחילים. תכירו בית הספר לתקשורת של ערוץ 14. חיפשתם אותו בגוגל? אם כן, נכשלתם במבחן הראשון, כי בערוץ 14 לא מחפשים בגוגל, ממציאים מלצרית ואז בודקים איתה. ושלא תבין אותי לא נכון, ברדוגו, אראל סגל, שמעון ריקלין, אני מאוד שמח לראות את האנשים האלה מאחורי סורגים. אבל בית הספר לתקשורת של ערוץ 14? צרף אלינו כתבנו לענייני תקשורת, אמיר גליקמן. ערב טוב, אמיר. בוקר רע, ליאור. מה? בקורס לימדו אותי שאם בתשקורת אומרים ערב טוב, אז זה בטח בוקר והוא על הפנים. איזה קורס, אמיר? אתה נרשמת לבית הספר לתקשורת של ערוץ 14? ברור, אמרו לי זה פותח דלתות לתקשורת. איזה דלתות בדיוק יפתח בית הספר של ערוץ 14? אוטומטיות, כמו אלה שיש בסופר. כל דלת אחרת מסובכת מדי בשבילם. וכמה עולה התענוג, אם מותר לשאול? אני לא אחראי על אישור שאלות, זה תשאל את האנשים למעלה, מה מותר לשאול, מה אסור, אני רק העיתונאי. כמה עולה הקורס שנרשמת אליו? 10,500 שקל. אומרים 10,500 שקל. לא, לא, לימדו אותנו בקורס שצריך להגיד מילים בדקדוק לא נכון. למה? שיתאימו לעובדות הלא נכונות. סליחה, הלא נכונים. מה שתגיד, אבל לשלם 10,500 שקל כדי ללמוד את זה, זה יקר. האמת, גם לי זה היה נשמע יקר, אז שאלתי על זה, והייתה להם תשובה משכנעת. איזו תשובה? זה יקר, אבל כשבנט הוציא 30,000 שקל בחודש על וולטה, זה לא התלוננת, נכון? מאוד משכנע. תגיד, מה בכלל לומדים בבית הספר לתקשורת של ערוץ 14? אתמול, במבוא לעיתונאות, למדנו על 5 הממים. אה, את זה אני מכיר. מי, מה, מתי, מקום ומדוע. כן, ו? מה ו? אלה 5 שאלות שכל עיתונאי צריך לענות עליהן כדי לספר סיפור. מי, מה, מתי, מקום ומדוע. ככה, בלי תשובות? אצלנו בקורס זה הגיע כבר עם תשובות. מי, אהוד ברק. מה, בוגד. מתי, בזמן ההתנתקות. איפה, באוסלו. מדוע, כדי להפיל את נתניהו ושלטון הימין. וואה, אני טוב, אני אקבל את הציון הכי גבוה בכיתה. סמיילי שעושה ככה. זה מה שלימדו אותך בקורס. בין השאר, יש סילבוס מאוד עשיר. תחקיר, איסוף נתונים, הצלבת מידע, בדיעת מקורות, אינוס עובדות, הצלבת שקרים, קונספירציות למתחילים, מראל סגל, קונספירציות למתקדמים, יצחק רבין וטופק, מבוא לאנטומיה. מה היה האחרון? כלומר, מה הייתה כל הרשימה הזאת, אבל בעיקר האחרון? מבוא לאנטומיה? זה הקורס הכי חשוב. צריך לדעת איפה כל איבר נמצא, אחרת בטעות אתה מלקק את שר נתניהו בגומת של הברך ומוצא לעצמך ב-6 בבוקר ליד שי גולדן. כל היופי הזה ב-10,500 שקל. והם מקבלים תעודת בוגר. ועבודה בערוץ 14. לא, זה או-או. אם אתה בוגר, איך אתה אמור לשבת בפאנל ולצעוק אוי אוי אוי? גם את זה לימדו אותך בקורס. הספקנו עד עכשיו רק 2 אוי, את השלישי למדתי לבד מהיוטיוב. היה מדויק? יש פוטנציאל. כמה זמן נמשך הקורס הזה? 20 מפגשים של 3 שעות. זה יוצא 85 שעות. זה יוצא 60 שעות. זה כי לא למדת מבוא למספרים עם פילבר. אל תרגיש רע. 107% מהציבור לא עשו את הקורס הזה. אמיר, ערוץ 14 הוא גורם נזק אדיר למדינה. האנשים שם שקרים, פשוט ממציאים מציאות שלא קיימת כדי לגרום לצופים שלהם להצביע על הימין, ומזה הם מתפרנסים. עכשיו הם רוצים לגדל דור חדש של אנשי תקשורת איומים? ליאור, הקורס הזה עובד, יש תוצאות בשטח, ועם עובדות אי אפשר להתווכח. אפשר לסלף, אפשר להמציא, אפשר להחביא, אפשר להביא עובדות סותרות מפוסט של אוונגליסט מטורלל בטוויטר, אבל אי אפשר להתווכח. על איזה תוצאות בשטח אתה מדבר? מי אתה מכיר שלמד בקורס הזה? מי לא? ערוץ 11, 12, 13, כולם. אהלה חסון מסיתה הורים שקולים כדי שיריבו אחד עם השני, צבי חזקאלי מצטער שלא הרגנו 100,000 עזתים ביום הראשון למלחמה, עמית סגל מקרים ממפיות מכתבי אהבה שסינואר כתב לשקמה ברסלר, כולם למדו מערוץ 14. בבקשה, ערוץ 14, לא רק שאסור לו ללמד תקשורת, אסור לו להיות ערוץ. אתה אומר את זה רק כי אתה הקמת את בית ספר המתחרה. בית ספר לתקשורת של רלוונט על שם אהוד ברק, ג'פרי אפסטין ועל התאה האנטישמית שמחופשת לאהרון ברק. מה?
אין שום בית ספר כזה. הצטיין קורס. תודה רבה לך, אמיר גליקמן. תודה לך.